בעונה הקודמת של בית הכלבים. לילדתי יש יום הולדת. רוי, אתה לא יודע על מה חשבתי. דבר איתי. מתנת יום הולדת לאורי, מה ממש ישמח אותה? אם היא תקבל ברכה מצולמת מאימא שלה. שלא תעזו לעשות לי מסיבה, ובטח לא מסיבת הפתעה. אתה יכול להזכיר לי למה היא כל כך שונאת ימי הולדת? אימא של אורי, קרמל, היא ביולוגית ימית. לפני שנתיים, שבוע לפני יום הולדת של אורי, היא פתאום יצאה במפתיע עם המשלחת, והיא הבטיחה שהיא תחזור בדיוק ליום הולדת של אורי. היא לא חזרה. לא. טוב, טוב, לא הצלחתי למצוא את אמא שלה. אין, האוקיינוס השקט הזה ענק. היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורי. שהכל יישאר כמו עכשיו, וששום דבר לא ישתנה. מזל טוב, מומי! מי מתערב שזה יאקי שבא לי טוב מהעוגה? כן, יאקי. שלום. מי את? קרמל? אמא? מזל טוב, אורי. אומייגאד! אני לא מאמינה שהגעת ליום הולדת שלי. לא, אני לא מאמינה שאני פה. איך גדלת, ילדה שלי. היי, מוטי. קרמל! וואה, אני רואה שגם אתה קצת גדלת ככה, בלי עין הרע. לא, זה עוד ביוק השעה שהבטן יוצאת לחפש קצת שמש. היית באה לפני שעתיים, היה כולו קוביות. אמא תכירי, זה רויו. היי. הילד היפה ביותר בעולם כולו, בזכות אמא שלו. מי זאת אמא שלו? אני, קלאודיה, נעים מאוד. כל כך מרגיל, תראו פרטת, הלב שלי דופק, אמא בוסנו. מה את עושה, טומטום? אני אומרת לקרמל שלום בדולפינית. גם לך. שמעתי שאת חוקרת לוויתנים. כן, נכון, אבל עכשיו הגעתי לשלושה ימים לחגוג לאורי יום הולדת. כמודה, כמודה, טוב, בואי תשבי איתנו, כי את בטח כל כך יפה מהמסע, הרוח שלך. אני בסדר. אפשר להבין אותך, בכל זאת עשית את הדרך מאנטארקטיקה. זה קלי קלות, הולכים בקרח יום אחד, אחרי זה סירת מנוע, עוברים לאוניית פחם, אחרי זה קנו, אחרי זה שלושה ימים מסע של מזחלות שלג, ואז מטוס ימי, ואז מטוס רגיל, 20 שעות עד ישראל. ואז הגעת. לבן גוריון. ואז 3 שעות פקקים. אבל אני כאן, וזה מה שחשוב. לגמרי, אמא. טוב, אז תקשיבו מה התוכנית, אוקיי? אנחנו נאכל את העוגה, אתם תברכו אותי, נפתח מתנות, נרקוד קצת ביחד, ואז נשחרר אותך לישון. או שנעשה ההפך. את תלכי לישון, ואז נמשיך בחגיגה. זה לא משנה בכלל מי זה. כזה או כזה. ברוכים הנוכחים לבית הכלבים, לבית הכלבים, לבית הכלבים. הפתעה. אחרי שנתיים שלא שמענו ממנה כלום, אמא שלי הגיעה. זה מרגש, זה מבלבל, אבל בעיקר משמח. היא ישנה רוב הזמן, אבל מה זה חשוב? העיקר שיש לי אמא. בוקר טוב. איזה כיף לראות אותך, קרי שמש! לילה טוב. לאיפה את הולכת? אני חוזרת לישון, אני לא ישנתי מספיק. רגע, את לא חוזרת לישון עכשיו, סונסה? למה? כמה ישנתי? 4 שעות? תעלי. 6 שעות? תעלי. 7 שעות? 36 שעות, אם את חוזרת לישון עכשיו, אנחנו צריכים להודיע למשרד הפנים שאנחנו קיים עם מומיה. אבל תאכלי משהו לפני שאת הולכת לישון, שלא תחלמי על בטן ריקה. טוב, בסדר, אני אוכל, אבל הכי בקטנה. וואו, זאת הייתה ארוחת בוקר נהדרת, מה זה קלאודיה? את הכנת הכל? בטח מה זה לכבוד, איך? 3 שנים את תקועה על אונייה וכלב מפרשים לא מגיע לקרוקשי מרבב? אוי, מה אוכל כזה? לא פלא שמוטי גידל קרס של דייג רומני. אוקיי, אוקיי. שימו לב, מעכשיו אני מתחיל משטר אימונים קפדני. בורקסים קמים מהתנור? שמתחיל החל ממחר. אני מבין שזה חלק מהתוכנית הרזיה, הבורקס. זה חלבון מלא, זה בונה שריר. לא, זה לא. כן, זה כן. משה מבורקס משה אמר לי את זה. חרמל,
עד שהטסה חזרה, אני חוזר להיות כמו שהכרת אותי. מוטי קוביוטי. מוטי קוביוטי. הוא היה פעם מוטי קוביוטי? לא שזכור לי. מה? אמא קמת כבר, אני לא מאמינה. מתוקה. טוב, תקשיבי, יש לנו 1,000 דברים להספיק לעשות היום, אז תאכלי מהר ותתני, סבבה? דרך אגב, רק רציתי לשאול אותך, איך את מעדיפה שאני אקרא לך אימוש, אימאלה, מאמא, או סתם פשוט אימא? לא אכפת לי איך שבא לך העיקר שתקראי לי. אוקיי, אני אקרא לך אימוש. טוב, טוב, אימוש. סיימת? כן, כן, נראה לי שכן. הוא הולך להיות לנו כל כך כיף! בשופינג, בזכותך יהיו לי בגדים עם קצת צבע. וואו, את לגמרי חייבת לתפוס קצת צבע. וואו, נראה לי תפסתי יותר מדי צבע, לא? אימוש, אין דבר כזה יותר מדי צבע. זה יותר מדי צבע. אורי, נראה לי אני צריכה קצת שקט. שקט? רעיון מעולה! איזו מדהימה הייתה סדנת שתיקה, נכון, אמא? וואי, ממש. זה פשוט עשה לי חשק לא להפסיק לדבר בחיים. פשוט לשבת איתך ולדבר דיבורים, דיבורים כל היום, פשוט לשבת ולדבר ו... אמא? טוב, נראה לי שדי גמרתי לך את הבטריה, אימוש. אני אוהבת אותך, אמא. כמה אני אוהבת אותך, מי ש... אוקיי, שאול, שים לב. בידי ספורט? יש. מים? יש. אוקיי, סחרחורת קלה מהחימום? תן לי טיפה לנוח. מוטי, מה הולך? מה אתה אומר פה היום? וואו, 155! 166! זהו. יפה, מוטי. נראה שלקחת ברצינות את עניין הספורט, אה? בטח שאני לוקח את זה ברצינות. נראה לך ילד, מה? הגוף שלי זה המקדש שלי, הגוף זה כלי העבודה שלי. הופ! הנה, גם שאול, תראה אותו. ספורטאי ספורטאי זה, אה? אנחנו לא ילדים. מה יש לך שם? מה זה? סנדוויץ' עם גבינת? סתם ככה? אין בזה חלבון, זה לא בונה את ה... אבל זה טעים. פרי זה טעים, ובריא. תביא, תביא רגע את זה. אני באמצע, אבל... תביא את זה רגע, אני אשאל לך טובה, תביא את זה רגע. אני באמצע. אתה לא באמצע, אתה בסוף. לך תאכל איזה פרשזינה. מיונז בגבינה צהובה. טוב. שאול, בסדר, תירגע, אני אתן לך חצי. עכשיו איך נעשה ספורט על בטן מלאה? הכל בגללך. היי, אוש! מושיז, תראו מפה אימא שלי. היי, אוש, אימא של אוש. היי, אוש. אימוש, את זוכרת את המושיז? ברור שאני זוכרת. מה קורה, חמודות? יואו, איזה אור פנים, אמא של אורי. את ממש זוהרת. כן, זה הקור של אנטארטיקה. די, אני מתה. גם אני רוצה לבוא לאנטארטיקה. יקפה לך שם השכל. טוב, זה לא עושה כזה שינוי. אורי, נראה לי אמא שלך נרדמת שם על הספה. כן, זה קורה לה לפעמים. היא בג'טלג מהגיהנום. גם אני הייתי בג'טלג בכנרת, זה ממש פצצות. יואו, גוש, אם ישימו את המוח שלך בתוך דוב קוטב, הוא ילבש ביקיני. קלאודיה, אני יכולה להשאיל ממך שמלה? יש לי פה רק בגדי דייגים, ואורי רוצה לקחת אותי להופעה. פיתק שאתי כל המשי שלי שלך קרמליטה בכיף. תודה, קלאודיה, את מלאך, מלאך. אז מי אומרים לי, ידידי לה? מהר תתחיל לקפת לנו דירה עם נוף לים ובריקה. למה? למה? אתה לא מבין מה קורה פה? קרמלה חוזרת הביתה. היא לא חוזרת, היא טסה עוד יומיים. אך, כמה פעמים, רויו, כמה פעמים. אתה לא מבין? מה אתה היית מעדיף? לגור באמצע שלגון קרח ולאכול סרדינים או לחיות פה בבית ולאכול מהמעדנים שלי. האמת ככה, איזה חודש חופש. צריך להתעורר על הקעים שלנו, ילד, כי אם לא נתעורר אנחנו נמצא את עצמנו קעים בקובדת קרטון ברחוב. אמא, את מכירה את זה שאת אומרת דברים מוגזמים, ואז אני אומר לך, אמא, את אומרת דברים מוגזמים? כן. אז זה מה שקורה עכשיו. מה צריך לקרות שתאמין לי שתיכנס עם השמלה שאני הכי אוהבת ותגיד, אני יכולה גם נעליים עם זה? נו, אמא, את סתם מגזימה. קלאודיה,
שמלה מהממת, לקחתי גם כאלה. איזה טעם יש לך, אפשר גם נעליים? בטח, קרמלה, זה ממש מתאים לזה גם. תודה, את מלאך. אני כבר אמצא לנו בית. אבל אני אוהב להיות פה. אין מה לעשות, לכל דבר מתוק יש סוף בר, כמו הבומבונרות שאני מכינה. אמא, שמת לב מה קרה פה עכשיו? התעזבנתי וניפחתי את המחיריים. אני חייבת להסיק לעשות את זה, זה לא טוב לטווח הרחוק של האור. לא, לא, בדרך כלל כשאני זורק משהו לשם, אז ישר שומעים. תפסיקו זרוק לי דברים לחצר, ילדים. באמת מעניין איפה יקי, אולי קרה לו משהו הלוואי. או נראה לי. יקי, אני מקבשת פרטנר לסלסה, רוצה לבוא? אתה צודק? משהו קרה לי, יקי? אולי הוא נפל באמבטיה? אתה חייב ללכת לבדוק? למה דווקא אני? אתה רואה פה עוד מישהו? תסתכל טוב, ילד. היידה. אם את לא מאמינה. מה קורה, ילד? יפה של אמא שלו. הבית שלו ריק לגמרי. מצאתי רק את זה. הווקי טוקי שלו, אוי ואבוי, אולי קרה לו משהו נורא, הוא לעולם לא עזב אותו. אולי אמא שלו ישבה עליו. יש לי רעיון. לווקי טוקי אמור להיות ה... ריח של יאקי. אתה סובק. מיד תשים איזה בדים, אקונומיקה וסבון. זה נורא רעיון. שאול היה פעם כלב משטרה, נכון? אהה. אז אולי הריח של הווקי טוקי יוכל לעזור לנו למצוא את יאקי. ילד. אתה הרשת ממני את היופי ואת הכוחמה. מה אתה הולך לעשות עם זה? שאול. שאול, אליי. אליי. יופי. בואי איתי. אנחנו הולכים לעשות את זה, אמא. אנחנו נמצא את יאקי. בוא, שאול. ולפני שנה וחצי בערך אני הייתי מאוהבת בעידו פרידמן. הוא כזה חתיך, נכון, טום-טום? אורי, בבקשה לא לדבר, אני צריכה ריכוז. סליחה. בקיצור, אני חושבת שהוא היה ההתאהבות הראשונה שלי, אם אני לא טועה. את חייבת לראות אותו. אני לא מאמינה שהילדה שלי כבר מתאהבת בבנים. כשאני נסעתי, הם עוד משכו לך בצמות. צמות זה הכי 2012. יואו, זה יהיה כזה מגניב אם תהיי פה בהתאהבות הבאה שלי. מה, יש כבר מישהו על הפרק? מה עם החמוד הזה? נו, איך קוראים לו? רויו? אוי, לא. איך, מה? ממש ממש לא, הוא כמו אח שלי. מה? אני לא זוכרת שילדתי אותו. נו, ומה איתך? אני אין הרבה מה לספר. אני בעיקר הייתי על אוניית מחקר קטנה, צפונית לגרינלנד, וחיפשתי את לוויתן הדמעה. וואו, מה זה? זה לוויתן בצורה של דמעה, והוא מאוד נדיר. יש כאלה שחושבים שמדובר באגדה. והמשימה של המשלחת שלי היא למצוא אותו. יואו, זה פשוט מדהים שיש לך את המטרה שלך בחיים, ושאת יודעת מה את באמת אוהבת ומה חשוב לך. טום-טום, תגידי, זה לא אמור להיות מלפלפון ולא בטטה? אוי, נו, באמת, התבלבלתי. את רואה? אמרתי לך לא לדבר איתי. טוב. היי, קלאודיה. תגידי, אורי לי, מה אתה אומרת? היית רוצה שנגור בדירה עם נוף לנוף לנוף לים? זה חימוש, רואים משם את הים, לא? לא בדיוק, רואים משם בית, שרואה בית, שרואה בית, שמשם רואים מהקלון הצפוני את הים. אז לא. מה איתה כמודיניה? לא היית אמורה לנסוע להופעה עם אמא? כן, אבל היא כבר בקונצרט אחר, את לא שומעת? כאילו היא בלעה מברגה. תגידי, את חושבת שאני משעממת אותה? מה פתאום, אורי לי? מה פתאום, את הילדה הכי מעניינת בעולם? חוץ מזה ילד לעולם לא משעמם את ההורה שלו. גם כשרויו מספר לך לאפליקציות שלו? טוב, רויו הוא יוצא דופן, הוא משעמם בצורה בלתי רגילה. אבל גם אז אני מספרת לעצמי כל מיני מתכונים של אוף מיעודה, לאורת, והזמן אפליקקה. אוף, אני לא מבינה למה לא מצליחה להחזיק אותה ערנית. מי לה זמן? היא בז'צקי. קלאודיה, אין לי זמן, היא מחר טסה. תקשיבי, אורי, פשוט תפסיקו לעשות הרבה פעילויות. תפקרי פעילות אחת ששתי כמו אבות.
אמא, את לא מאמינה. אתה לא מאמין. אני דיברתי עם את אביך. והוא אמר שהוא מצא לנו דירה וזה ממש כאילו לגור בים. מה זאת אומרת? שיש בה מלא חול ורסימות. מה אתה אומר ללכת על זה? בשום פנים ואופן. זה גם מה שאני חשבתי, כן. נו, מה עם יאקי? שאול מצא אותו? לא, אבל הוא הוביל אותי לתיבת מכתבים שלו. וואלה, את לא מבינה, זה נראה כאילו שנתיים לא אספו משם מכתבים. אני מתחילה להבין לאן זה מוביל. קבלי. מכתב מביטוח נסיעות לחו"ל. יש לי עליך. מכתב קבלה על כרטיסי טיסה. יש לי עליה רק עוד שני רמזים בעניבה. חוברת לימוד ספרדית למתחילים. כן, כן. קבלה על רכישת ציוד לטיולים. טוב, אין לי מושג מה זה אומר, פשוט תגידי את זה בפנים וזהו. יאקי כנראה נסע לטיול בדרום אמריקה. בגלל זה הבית שלו ריק. אז אולי ניקח את הבית של יאקי? וואו, איזה אימון היה! שחרור, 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 שחרור! איזה אימון הליכה? נקראתי. נו, עד לאן הגעת? עד לעגלה של הבורקס בצומת. יפה! ושם אכלת את הבורקס? אה? איזה בורקס? מה פתאום, בעגלה של הבורקס עשיתי מתיחות שלא יתפס לי התלת פאזי בארבע ראשי. והסומסום על החולצה, מאיפה? זה קסקסים! זה בעיה שאני סובל ממנה כל החיים, וכואב לי שאתה חושב שזה סומסום! סומסום. וואו, אני חייב לחפוף עם שמפו נגד סומסום. חייב לאכול משהו שבונה שריר, אבל בפיתה. כיתה, לא, תהיה. הכיתה המועם. ניה, אני רואה יום לך. סגה. מה זה, מוטי? מה אתה עושה הרבה באמצע הלילה? אני עכשיו מתיחות של לילה. אז זה מה שאת עושה בלילה, פשוט עובדת. כי אני והצוות שלי, אנחנו בשעות הפוכות, אז אין לי ברירה. בגלל זה את עייפה כל היום ונרדמת, ואורי חושבת שהיא משעממת אותך. מה, מתי היא אמרה לך את זה? לא, זה ממש לא נכון. אנחנו פשוט כל כך קרובים למצוא אותו, ואני חייבת לעזור לצוות שלי. זה העניין. בונה, אורי, בשלושת הימים שאת כאן, הכי מאושרת שראיתי אותה מזה זמן. כן? גם אני. מאז שאת פה, התמלאתי אנרגיות, ירדתי כבר איזה 2 קילו. כן? כי לא רואים עדיין. לא? לא, רק רואי, משהו קופץ שם. זה השריר, זה לא בשליטתי, הוא מתפתח, בעודנו מדברים. וואו. קרמל, אולי תשקלי להישאר עוד קצת? אני כל כך הייתי רוצה. העניין הוא שאנחנו ממש קרובים להשלים את המשימה, ואני חייבת לעזור לצוות שלי. וגם תכלס, אתם מסתדרים פה נורא טוב בלעדיי, אני לא רוצה לבלבל אותה. אני רק אומר את זה בצורה פשוטה. אורי הייתה שמחה אם היית נשארת. האמת שגם אני הייתי שמחה להישאר. אבל אם את נשארת, זה או היא או הלוויתן. שלא יצא שאת מחפשת אותו כל הלילה, וביום את נרדמת על החביתה. זה לא פייר אליה. כן, אתה צודק, מוטי. קובייתי. קרמל. אז גם את רואה שחזרתי לעצמי כבר, אה? שניצל בפיתה? אם זה בונה שריר, בטח. ברור שבונה. שיט. תמיד בסוף זה יוצא החוצה. זהו, אה? אני יכולה לפחות ללוות אותך לשדה תעופה? מה יש לך לעשות שם? את יודעת, להיות איתך עוד קצת עד הטיסה. כן, אבל אורי, את יודעת, אני בכלל לא נוסעת לשם. מה? מה קורה, קרמל? אני בדיוק מספרת לאורי שהחלטתי לדחות את הטיסה. OMG, את נשארת, אמא שלי נשארת! מה קרה? קרמל, נשארת לגור איתנו. לא, לא בדיוק, מצאתי דירה. הבית של השכן מתפנה, אז אני עוברת לשם ונשאר קרובה. אם את בטוחה שאת רוצה לגור בדירה של בן אדם שקוראים לו יאקי הקאקי? לא, אני לא מתרגשת מהדברים האלה. אני גרתי 2 שנים על אונייה עם 40 מלאכים מג'ויפים. זה קטן עליי.
לי לתארוז את הבגדים הכי יפים שלך בסכין פלסטיק. אנחנו עוברים לגור בקרטון שמקרה ברקום. מה, אנחנו לא צריכים לעבור מפה. קרמל עוברת, אנחנו נשארים. אני כל כך שמחה שאת נשארת לגור איתנו. איזה קאדה נפלא ואיזה קאדה כיף. איזה גיגי, את נהיקה שלנו. אני שמחה כל כך, אני נשארת. אז אם כולנו ככה שמחים, אולי ככה נצא לאיזה הליכה לכיוון הצומת? היום זה היום של הבורקס טרת גבינה. זה בונה שריר. שריר, נכון, בונה שריר. מאוד אוהבת את השריר של הגבינה. מוטי, ממש תודה על העצות, על הסבלנות. קרמל, אני כל כך שמח שאת נשארת. יכול להיות שהתרחבת עוד קצת מאז שהגעתי? מה? זה כנראה אני צורך יותר מדי בורק, אז זה בונה לי חלבון. בקס חלבון! בורק, עשה? על הדוקרת, איזה דפסה של דולמים בלים! אז אמא שלי בינתיים נשארת, שזה מאוד מרגש. זה גם קצת מפחיד, כי אני יודעת שעוד מעט היא תתחיל להתגעגע לים וללוויתן שלה. אבל בינתיים היא פה, וזה מה שחשוב. זה מה עניין, בידי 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 ביד